שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על כך שהיהדות לא באמת מייצגת את רצון הבורא, יש להם כל מיני מצוות להשחית ולאבד את היצירות של אלוהים, שזה ממש כפירה באלוהים. אז ניסיתי לעלות סרטון בעניין הזה, וטיק טוק חסמו אותי ושמו לי אזהרה, כי כאילו אנחנו חס ושלום מעוררים שנאה נגד קבוצה מוגנת. אני לא בא לעורר שנאה, אני בא סך הכל להעיר את האנשים, כי אנחנו באמת רוצים לחיות כרצון הבורא, אז בואו פשוט נלמד מחוקי הטבע את רצון הבורא, ולא מהכתובים שמצווים אותנו להשחית ולאבד יצירות של אלוהים, אם זה במצוות כמו הדלקת נרות או הבערת אש בל"ג בעומר, מדורות, אנשים יוצרים סיכון, אנשים יכולים למות מדברים כאלה, וממש משחיתים ומזהמים את הסביבה. זרוע וביצה לקערת ליל הסדר, או שריפת חמץ, או שחיטה, או כריתת עורלה, יש כל מיני דברים שפשוט מאוד הדעת לא סובלת אותם, איך משחיתים לאלוהים את היצירות שלו. אז אני ממש עשיתי סרטון על העניין הזה ופרסמתי אותו ביוטיוב, ואם אתם רוצים תסתכלו בתגובה פה הראשונה או איפשהו בתגובות, אני אתן קישור לסרטון שם ותגיבו שם. אז עד כאן היום חברים, נתראה בפעם הבאה. אני לא נגד אלוהים, אני נגד כפירה באלוהים, אני נגד אלה שמשחיתים לאלוהים את היצירות שלו. עד כאן היום, נתראה בפעם הבאה. בואו נהיה יהודים אמיתיים.